עכשיו, לאחר שהקראת את הדברים, אנלוגיה בין המסאי לבין האמן. לאו דווקא בין ההיסטוריון. כי ההיסטוריון זה יומרה מאוד גדולה. זה לתת פרספקטיבה, להיות שר ההיסטוריה, דובר האמת, עם הידיעה. כמובן שככל שתדון במרחק הזמן בעובדות ההיסטוריות, תהיה לך פרספקטיבה יותר גדולה, אבל אף פעם זה לא סופי, תהיה לך את קץ ההיסטורי, כפי שהגר אמר. אבל להיסטוריון יש כוונה אובייקטיבית, להתעלות מעל כל הפרשנים, הפוליטיקאים וכו', ולראות את הדברים במרחק של הלונג דיורה, שזה נותן יתרון. אתה רואה כל מיני מהלכים דיאלקטיים שחשבת בהתחלה שהם רעים, פתאום הם טובים. לא נעים לומר, אבל ממש לא נעים, אבל מלחמת יום כיפור, המחיר היה עצום כ-3,000, אבל זה הביא לנו באמת שלום, באמת בלעדי זה. עכשיו, אתה לא יכול להבין את זה בעיצומה של המלחמה. אני לא חושב שמשהו טוב יצא מעזה. עכשיו, הכל כל כך שלילי ששום דבר לא יצא. אולי כמה מלונות יפים של לאס וגאס במוח הקודח של טראמפ. אתם תראו, כבר רואים את הנרמול של המילה טרנספר. זאת ההצלחה היחידה והגדולה, האפקטיבית ביותר של מה שטראמפ עשה השבוע. כבר אפשר היה לראות את כל הימין מתמוגג, אבל זאת מילה שאף אחד בימין לא אמר. אף אחד. חוץ מכהניסטים כאלה, ממש מאיר כהנא. גנדי. מי? גנדי. נכון, אבל זה מזמן. והבן שלו אתמול מובא למאסר עולם על רצח. מה? כן, של גנדי. חוזר לתשובה כזה. מצבים איזה, גנדי, כהנא, כן? בדיוק השוליים הסהרורים. אבל עכשיו, בתוך שבוע, היא עוברת למילה לגיטימית לחלוטין, שזאת ההצלחה הכי אפקטיבית, היחידה שתהיה לטראמפ, כי שום דבר לא יוצא מזה. ושוב, במקום לדבר על פשרות, על התקדמות וכו', בסדר, אז מדברים עם סעודיה ועם הכווייתים, כל הרחוקים, רק לא עם השכנים שלנו, עם הקרובים. למה אמרתי את זה? מבחינת שר ההיסטוריה, שיש לו איזו תודעה, כן, של יומרה לאובייקטיביות, למרחק, לפרספקטיבה. המסאי רואה את הדברים כאן ועכשיו, כי אכפת לו, קורה איזה משהו כאן ועכשיו, והוא רוצה להגיד מה הוא יחכה עכשיו 100 שנה. עכשיו, אני נחלק בין שני הדברים האלה, כי אני כותב מאמרים בארץ, והמצפון שם יותר מדבר, היסוד האינטלקטואלי שבי, לא רק המקצועי, סליחה. ואני מרגיש את המתח הזה שבין להביע דעה אישית. הנה, עכשיו הבאתי דעה שלילית לחלוטין, בביטחון כזה גמור על הטרנספר, אבל מי יודע? אולי הטרנספר יהיה נורמל ויטרנספרו אותנו. זאת אומרת, כל מיני אפשרויות שההיסטוריה, שאנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים. אנחנו מוגבלים באופק שלנו. והאמן דומה למסאי. כי האמן רוצה לומר את האמת האישית שלו. הוא לא מתיימר עכשיו לומר משהו אוניברסלי. זאת אומרת, העניין האישי הופך לאוניברסלי, שהוא בעל משמעות אומנותית, אין שום ספק. אין שום ספק. אבל הוא לא אומר דבר אובייקטיבי. הוא לא מתכוון לומר דבר אובייקטיבי. הוא אמור לתת את הזעקה שלו, את המבט הסובל, המהנה, המחדש, משהו קוביסטי או משהו סזני יפה או משהו פוטוריסטי, חדשני, נועז, לגבי העתיד. אני כבר מדבר עכשיו אפילו על תנועות אומנות, שזה כבר התאגדות של כמה סובייקטים, של כמה פרטים.
זה התקדמות, כאילו, אבל האמן, כשהוא לעצמו, בסדנה, בבדידות שלו, רוצה להביא את המבט שלו. המבט לגמרי פרטי, לגמרי סובייקטיבי, לגמרי אולי של מצב רוח אפילו. וזה הוא דומה למסאי, שהוא כאן ועכשיו. עכשיו, יכול להיות שהמבט הזה, או המסע, יש מסעות שהפכו לנצחיות, יותר מספרים, או יצירת אומנות, מתוך מזל, הרבה פעמים מזל, הרבה פעמים בהקשר רלוונטי, הרבה פעמים גילוי מחדש, תהפוך למשהו אוניברסלי, לאמירה שכל אחד ירצה לדבר על, אני חושב עכשיו על האימה, מה התמונה אולי של הנורווגי. מונק, כמובן הזעקה, כן. או תמונות מימי הביניים.